שלום לכם, 5,000 עובדות ועובדי הדסה, 800 רופאים, 2,200 אחיות, 500 אנשי מקצועות פארה-רפואיים ו-1,500 אנשי משק ומנהלה. זה הרגע לכוון אליכם את הזרקור. כמעט 100 שנה מאז ההקמה אתם צופים כעת במהדורת החדשות הראשונה של המרכז הרפואי האוניברסיטאי הדסה. צוות החדשות יביא אליכם מדי חודש הצצה מצולמת לעשייה האדירה שלכם. נכוון את המצלמות להון האנושי, כלומר אליכם, נשדר, נשתף, נפתיע, אפילו נרגש, ובעיקר נהפוך את מהדורת החדשות הזו למדורת השבט שלכם. יהיה מעניין. הנה מיד במהדורת החדשות הראשונה. מיד במהדורה, ראיון נדיר עם מנכ״ל הדסה. אני חושב שבעולם שאנחנו חיים בו היום, התקשורת שלנו עם העובדים חשובה ביותר, וזה עוד כלי להפגין את השקיפות שלנו מול עובדי המוסד. נגלה מיד מה הופך את הדסה בית שמש לתקדים דרמטי בזירת הבריאות הישראלי. הרפואה הכי טובה שיש בהדסה וכשיש בארץ, גם יהיה פה במקום. חשיפה מפתיעה, היקף עצום של תקיפות סייבר נגד בתי החולים של הדסה, ומאיפה הן מגיעות. יש התקפות ממדינות אויב, יש התקפות מהרבה מאירופה. וגם האישה שראתה הכל, והכי מקרוב, נפרדת מהתפקיד. אני חושבת שלכל אחד ואחד יש את השליחות שלו לשים את הדסה בפסקת מערכת הבריאות הישראלית. חדשות הדסה, אנחנו מתחילים. מנכ"ל הדסה, פרופ' יורם וייס, שלום לך. שלום. לכאורה הדבר המובן מאליו היה לצלם את הרעיון הזה המיוחד איתך בלשכה שלך במשרד, אבל אתה התעקשת לבצע אותו כאן בבית שמש. למה? מכיוון שאני חושב שהדסה היא בית חולים שמשרת את הקהילה. פתחנו את השלוחה בבית שמש, אנחנו מאוד שמחים לפתוח אותה. אנחנו חושבים שהיא חשובה בצורה בלתי רגילה להדסה ולקשר שלנו עם הקהילה. ואנחנו עושים את זה כדי להשלים ולהנגיש את בית החולים לציבור. עכשיו אנחנו יודעים, פרופסור וייס, שאתם בימים האלה בהדסה עובדים חזק מאוד על תו תקן, בסטנדרט מאוד גבוה, בכל הקשור לאיכות ובטיחות. איפה הדבר הזה עומד כרגע? האקרדיטציה תאפשר לנו לעמוד בתקנים הגבוהים ביותר של איכות ובטיחות, ולתת את השירות הטוב ביותר גם לחולים שלנו, אבל גם לוודא שהעובדים שלנו מקבלים את איכות ואת הבטיחות בעבודה שלהם ברמה בינלאומית. אנחנו מצפים שעד לרבעון השלישי של שנת 2024, להדסה תהיה אקרדיטציה בינלאומית של ה-JCI. מעניין אותי לדעת, האם אפשר בעיניך לשים את האצבע, לאפיין את הייחודיות שיש דווקא לעובדות ועובדי הדסה? אני חושב שמה שמייחד את עובדות ועובדי הדסה, זה המחויבות המדהימה למקום, למוסד, האכפתיות שלהם, החשיבות שהם נותנים למקום, העבודה שלהם, ואני חושב שזה באמת הדבר שמייחד את הדסה מהרבה מוסדות אחרים במדינת ישראל. ולכן אנחנו באמת, אפשר לומר, משפחה. פרופסור יורם וייס, אתה ממעט מאוד להצטלם ולהתראיין, אז תודה רבה לך על הרעיון המיוחד שהענקת לנו למהדורה הראשונה של חדשות הדסה. תודה רבה ובהצלחה לכולנו בהדסה, בכל מה שנעשה, ושנמשיך לצמוח ולפרוח. תודה רבה. וכעת, לחדשות. זה מהפכה. באמת חלום שהתגשם. זה קורה ממש בימים אלה, בפעם הראשונה בישראל, פותח בית חולים בעיר אחרת, מיני בית חולים. יש פה 1,000 ומשהו מטר, והמקום הזה אמור לכלול גם חדרי רופאים, גם אשפוז יום מבוגרים, אשפוז יום ילדים, חדר דימות, וכן שני חדרי ניתוח. הייתה פה חשיבה לפרטי פרטים, על כל פרט, על כל כיסא, על כל דלת, על כל חדר רופא. עד כדי כך. עד כדי כך. מדובר על חזון ששנים מרחב באוויר, וברגע שיצא אל הפועל ככה, עשה היסטוריה. כל המומחי הדסה מגיעים לכאן, כאן זה אזור של פסיכיאטריה של ילד, יש לנו שני חדרים כאלה. המרכז הרפואי הזה שהקימה הדסה בבית שמש מביא לפריפריה של ירושלים את כל המצוינות והקדמה שעד היום היה אפשר לקבל רק בעין כרם ובהר הצופים. הדסה מביאה לפה הרופאים הכי טובים שיש בהדסה, מביאה לפה טכנולוגיות חדשות שלא יהיו פה, מביאה לפה טיפולים חדשים. קדימה, איתן, ניכנס.
אוקיי. צוות חדשות הדסה התאפשרה הצצה מצולמת הבלעדית הזו. חדר ניתוח ראשון לחדר ניתוח הזה, שהתמקד בעיקר בנושאים גניקולוגיים. למתחם שהוא עתק אחד לאחד מחדרי הניתוח, הדימות, ההתאוששות המתקדמים של הדסה בירושלים. פה זה כל אזור הסטריליזציה שבני אותו ברמה הכי גבוהה. אני אראה לכם אחר כך, יש גם אפילו מסדרון נקי שבנינו. ויפתח עד לסוף השנה הזו כאן בבית שמש. אל תחפשו משהו דומה לזה. חבל על המאמץ. הרופאים הכי טובים שיש בהדס יעבדו פה. הרפואה הכי טובה שיש בהדסה וכשיש בארץ, גם יהיה פה במקום. הערכה היא שהצלחת הדסה בית שמש תביא בתי חולים נוספים לחכות את המודל, הרווח כולו של הציבור. זה המטרה של הפרויקט בעצם. הוצאנו את בית החולים לקהילה, לתושבי בית שמש. אז השירות שתקבל כאן אישה, זה בדיוק אותו שירות שתקבל? אותו שירות לגמרי. כמו בהדסה. לגמרי. It happened last week. Hackers infiltrated this Toronto hospital's computer systems with an ominous warning. Your business is at serious risk. הניסיון לגלות עד כמה מותקפות מערכות המחשוב בבתי החולים של הדסה חושף כאן לראשונה נתון מדהים. בית חולים הדסה מותקף על בסיס יומיומי, מאות התקפות כל יום. יומיומי? מאות התקפות? בהחלט. אנשי מערך הגנת הסייבר בהדסה מגלים לראשונה גם מאיכן מגיעות המתקפות הקיברנטיות על בתי החולים בין קרם והר הצופים. יש התקפות ממדינות אויב, יש התקפות מהרבה מאירופה. So in tonight's prime focus, we examine why America's hospitals are becoming a top target for hackers and how they're already having a dramatic impact on our healthcare. כדי להתמודד עם צונאמי יומיומי כזה של מתקפות סייבר על הדסה, גייסה לאחרונה חטיבה למערכות מידע מומחים מהשורה הראשונה. מגייסים לפה טובי המוחות כדי שיעזרו לנו להתמודד עם הדבר הזה, וגם בהיבט של תשתית, לבנות פה תשתית שתעזור לנו להתמודד עם איומי הסייבר ולהקטין את הסיכון. בהדסה מצליחים מקצועני הסייבר להדוף את רוב המתקפות. יש פה צוותים מצוינים ש... עוצרים את התקיפות האלה. יש לנו בנוסף צוותים שנמצאים גם במשרד הבריאות וגם בחברות חיצוניות שעוזרות לנו באופן יומיומי לעצור התקפות. עד כמה שזה יישמע מפתיע, הרבה מהניסיונות לחדור למערכות המחשוב של הדסה נבלמים דווקא אצל העובדים. הטיפ שאני יכול לתת לעובדים הוא להיות חשדנים, לא לקבל שום דבר כמובן מאליו, לשים לב לפרטים הקטנים ולדעת שכל אחד מאיתנו יכול להגן על הארגון. שלום, ולפני סיום, אחרי שעבדה כעוזרת האישית של ששת המנכ"לים האחרונים בהדסה, מאיפה זה מתחיל? זה מתחיל בפרופסור שלמה מויוסף. הוא קיבל אותך לעבודה. הוא קיבל אותי לעבודה, ואז פרופסור אהוד קוקיה, דוקטור אביגדור קפלן. פרנסיס ניומארק. כן. אני שולחת לך. נפרדת שושנה כהן מהלשכה שהייתה לבית שני. אני אתגעגע לצוות המדהים בבית החולים. שושנה, כמו שאומרים, ראתה ושמעה הכל, ומקרוב, הכי קרוב. לא כל אחד יכול להיות מנכ"ל הדסה. אני חושבת שלכל אחד ואחד יש את השליחות שלו לשים את הדסה בפסקת מערכת הבריאות הישראלית. תהליך מקצועית ויודעת, ותמיד עם רוח טובה. עוזרת המנכ"ל המיתולוגית הזו עמדה לצידו של שלמה מור יוסף כשהודיעו לו שראש הממשלה מובהל לבית החולים. הייתי באזור כשקיבלנו את ההודעה, והיו ימים מאוד לא רגועים. הוא מפתיע לגלות שמכל המנכ"לים אליהם הייתה צמודה כמעט 20 שנה. שלמה באמת היה בן אדם, הוא היה מנש. סוף היום, לפני שהוא יצא מהמשרד, הוא היה אומר תודה רבה. הדבר שהכי יחסר למתברר, בכלל לא קשור לאנשים החשובים האלה. זה הצוות של הרופאים והאחים והאחיות, כי אני חושבת שזה מקום שאנשים באמת בסך הכל עובדים ביחד. בשנים האחרונות, את אחד הבוסים שלי. הבנתי. וזה כיף לעבוד איתך. אני הרגשתי שליחות במה שאני עושה, אחרת לא הייתי ממשיכה. ובשביל זה אני הייתי כאן 20 שנה. עד כאן מהדורת החדשות הראשונה שלכם ואליכם, אנשי הדסה. אתם תמשיכו לעשות טוב, אנחנו נהיה שם לתעד את זה. להתראות.